מערכות בהן התאוצה ידועה מציגות אתגר חדש. להבדיל מהמקרים בהם אנו יודעים את הכוחות ובעזרת חוק שני של ניוטון אנו מחשבים את התאוצה, במערכות בתאוצה אנו יודעים את התאוצה. דוגמאות למצבים בהם נתון שהמערכת בתאוצה. אפשרות ראשונה, נתון שהמסה בתאוצה. אפשרות שנייה, נתון שהמסה במנוחה במערכת שהיא בתאוצה. לדוגמה, מסה מונחת במעלית העולה בתאוצה, או מסה המונחת בקרון, הנע בתאוצה. אפשרות שלישית, מסה הנע בתנועה מעגלית. תנועה מעגלית מחייבת תמיד תאוצה לכיוון מרכז המעגל, ועליה נרחיב מאוחר יותר. בבעיות מסוג זה כאמור ידועה התאוצה, ונשתמש בחוק השני של ניוטון באופן הפוך על מנת למצוא את הכוחות הפועלים. על מנת לפתור את הבעיה, נזכור שאנחנו בוחנים את תנועת המסה כצופה מחוץ למערכת שבתאוצה, כצופה מכדור הארץ, הנקרא גם צופה אנרציאלי, ולא מתוך הקרון הנע בתאוצה או מתוך המעלית העולה בתאוצה. על מנת לפתור את הבעיה, נשתמש בשלושה שלבים. בשלב הראשון נבודד במבט שלנו את המסה, נסתכל לרגע רק עליה. כך נוכל לראות טוב יותר שהיא אכן נעה בתאוצה, וכן את הקו או המישור שבו היא נעה. לדוגמה, קרון נע בתאוצה ובתוכו מונחת מסה. המסה M נעה בתאוצה שמאלה. דוגמה נוספת היא מסה תלויה במעלית העולה בתאוצה. המסה M עולה בתאוצה. בשלב השני, נזהה את כל הכוחות הפועלים על המסה. כל גוף שנוגע במסה יכול להפעיל עליה כוח, ובנוסף כמובן, הכוח Mg חייב לפעול. נזכור שבכיוון התנועה חייב לפעול לפחות כוח אחד. למשל, עבור המסה הנמצאת בקרון המאיץ, בנוסף לכוחות האנכיים Mg ו-n, חייב לפעול כוח היכוך, שהקרון מפעיל על מנת למשוך את המסה יחד איתו. במעלית אלו פשוט M,G ו-T. בשלב השלישי, נכתוב חוק שני של ניוטון עבור כל ציר וציר בנפרד. אם אין תאוצה בציר מסוים, סכום הכוחות שווה לאפס. אם ידועה התאוצה בציר, הסכום הכוחות שווה למסת הגוף כפול התאוצה. בקרון, בציר האנכי, אין תאוצה, ולכן n שווה ל-mg. בציר האופקי יש חיכוך סטטי, החיכוך שווה ל-ma, וקיבלנו את גודל החיכוך הסטטי. כך נפתור בעיות בהם נתון שהמערכת נמצאת בתאוצה.